אין כמו משפחה, אבל כמו איזו משפחה. בואו איתנו להצצה קטנה בחיי משפחות בישראל. תכירו את משפחת הורוביץ. ההורוביצים אינם מודעים בכלל לכמה כסף הם מוציאים בחודש. הם אינם מודעים לכך שבכל חודש הם מוסיפים 3,000 ש"ח להיקף החובות שלהם. כלומר 36,000 ש"ח כל שנה. משפחת כהן בעלת מודעות כלכלית, והם מבינים שמשפחה זה כמו עסק וצריך לנהל אותו. בני הזוג משקיעים המון אנרגיות ומאמץ, שומרים כל קבלה או חשבונית, ומנסים תמיד לרוץ ישר לקובץ האקסל ולתעד כל הוצאה. אבל עם רשימה כל כך ארוכה, מספרים שלא נגמרים, מי שם לב לפרטים הקטנים? הם מתבלבלים לגמרי. משפחת רגב מאוד טכנולוגית, ויש להם אפילו אפליקציה של ניהול תקציב, מערכת חכמה ששואבת נתונים מכרטיסי האשראי וחשבונות הבנקים. הם מקבלים כל יום גרפים שמראים להם את מצבם. הבעיה של משפחת רגב היא שבכל פעם שהמערכת מזהה שהם נמצאים במינוס גדול, הם מיד מקבלים שיחה מחברת אשראי חיצונית המציעה להם הלוואה. קחו הלוואה ותזכרו את המינוס, כדאי לכם! ובנוסף, הידע שמוגש להם דרך אותה אפליקציה לא אומר להם כלום. אז איך בעצם לוקחים את הידע הזה והופכים אותו לתוכנית עבודה מסודרת? אנחנו שמחים להציג בפניכם את אפליקציית מוניטור. אפליקציית מוניטור היא מערכת חכמה וידידותית. המערכת פותחה לאחר ניסיון של הרבה שנים בעבודה עם משפחות בתהליכי ליווי. אנחנו יודעים איפה נמצאים הקשיים האמיתיים. בדיוק לזה באנו לתת מענה. מעקב מקצועי וידידותי של הוצאות והכנסות חודשיות. בניית תוכנית הבראה אישית בליווי צמוד של מנטור אישי לאורך כל הדרך. אתם נמצאים בדילמה ומרגישים צורך להתייעץ עם המנטור שלכם על קבלת החלטה? צ'אט פנימי יאפשר לכם לשלוח לו הודעה ולקבל תשובה מיידית. מערכת התראות חכמה, מפרגנת או מיידעת על עמידה או סטייה מיעדים. מערכת דוחות וגרפים אוטומטית, כדי שתמיד תהיו עם יד על הדופק. המערכת מנפיקה דוחות חודשיים בדרך ליעד. מוניטור נותנת חיבור נכון בין המציאות היומיומית למדיה הדיגיטלית. מוניטור, כשטכנולוגיה, ידע ושליחות נפגשים.